שלום, שמי לור בר יהודה, מפקד יחידת זק"א חסד של אמת, מרחב נגב. בן 59, נשוי פלוס שלושה, יליד ותושב באר שבע. מתנדב ומפקד היחידה מזה כ-17 שנים, בהם השתתפתי וטיפלתי במאות רבות של אירועי מוות בלתי טבעיים, מערערים ותאונות עבודה ודרכים, רצח והתאבדויות על סוגיהם, פיגועים שונים וקשים ושאר אסונות לא עלינו. פעילות לא שגרתית של כבוד המת, קשה ומורכבת, המצריכה, חוסן נפשי, אמונה חזקה, מסירות ודבקות במטרה. וזאת בידיעה כי ההתנדבות והטיפול בחיילים הינה בראש ובראשונה, שליחות ומצווה, ובעיקר חסד שנעשה עם המת, ועל כל המשתמע מכך. גאה להיות חלק ממשפחת זק"א, וגם אני מצדיע לארגון זק"א, וקורא לכם לאמץ מתנדב.